אנחנו כאן במערת החלב, אחת הכנסיות היותר מיוחדות והפחות מוכרות בבית לחם. הדרך הזאת שאני מראה לכם עכשיו מובילה לכנסיית המולד, The Nativity Church, והדרך הזאת מובילה ל... לא רואים את זה עכשיו טוב, לדבר יהודה לים המלח. המילק גרוטו צ'רץ', מסיעת החלב, מציין את סיפור מאוד מאוד מיוחד. בדרך למצרים, בדרך שבה המשפחה הקדושה ברכה למצרים, הם מצאו להעניק את, את ישו התינוק בתוך מערה. מערה זה מקום מאוד מובן לגידול ילדים. עכשיו, לא גידול ילדים, למגורים. בטח למשפחות שאין להם את הכסף בידם. בחורף מאוד חמים, בקיץ מאוד מאוד נעים. במקום שהעניקה את התינוק, את ישו, טיפת חלב נפלה מהשדה, והכנסייה כולה שהייתה באבן אדומה נצבעה בלבן, צבע החלב. ולכן שמה כנסיית החלב. אפשר לראות כאן פסל אחד מהיפים שאני מכיר על המנוסה של המשפחה אל מצרים. הם נזרים למצרים מכיוון שהורדוס חיפש אותם. כיסא מראה עכשיו איפה מראה את הצבע הלבן, שאם אני למשל שהאצבע אמורה להצבע בלבן. והרעיון היה שאם אתה תטעם את זה, כמובן אם אתה מאמין, אתה תיכנס להיריון, זאת אומרת לא אתה, אישה. לכן נשים שלא מצליחות, נשים עקרות שלא מצליחות להיכנס להיריון, מבקשות את עזרתה של בית מרים, המערה הזאת, עיקר על ידי זה שהן קונות אבקה לבנה מן המערה. ומקווה ש... בוא נגיד ש... מקווה שזה יעזור. יש כאן תמונה יפיפיה של בעצם האיקונה של מרים הקדושה, מניקה את ישו, אחת התמונות הבודדות שבו רואים את השד של מרים. גם ממוקם לא במקום הנכון שלו, מהסיבה שאנחנו מדברים על משהו ריטואל יותר, לא משהו מיני או בעל אופי מיני. והמערות, מערות שימשו למגורים. נעשה יפיפיה, בואו נכם רק עוד את הגרוטו, את האלטר, את המזבח. הכנסייה, הכנסייה היא קתולית. בהמשך יש מקום שבו הנזרות, הקלריסיות, הנזרות מהמסדר הפנצ'יסקני, מתפללות 24 שעות. אני אולי אקח אתכם במהירות לראות את זה, למרות שאני לא אמור לעשות את זה, לא אמור לכם לראות. נעשה את הכי מה שאני יכול. נקרא הרצה למרים, adoration to Mary, Saint Mary. Thank you.